הקבורה הזה שכבר הפך להיות מסורת, ולהודות לכם על שהזמנתם אותי לכאן. אני אתמקד, נשאלו פה על ידי הילה, שתי שאלות, האם ניתן לחלץ עקרונות מהמשפט העברי, אז התשובה שלי היא כן. האם ניתן לעשות טרנספורמציה, כמו שהמשפט העברי, התשובה שלי היא כן. ואני לא מבין למה אתם לי 10 דקות, יכולתי בעצם לסיים עכשיו, אבל אני חושב שיש שתי שאלות שאולי הן יותר חשובות בהקשר הזה, וכמובן גם בהקשרים אחרים. השאלה אחת היא אם רצוי לעשות את הטרנספורמציה הזאת, לא אם ניתן, אלא האם רצוי לעשות את זה, האם נכון לעשות את זה. והשאלה השנייה שבעיניי, שבה אני ארצה להתמקד, כמובן שאני אשתדל לא לחזור על דברי קודמיי, זו השאלה איך לעשות את זה, זאת בעיניי השאלה שעומדת במקום. אני גם רוצה לומר, כן, נזכיר כאן כבר, חמי הזכיר את העניין של פרשת קורח. פרשת קורח, אחרי שמתחיל אותה, הפרשה הזו יפה נדרשת. אני חושב שגם הסוגיה הזאת, כמו הרבה מאוד סוגיות במשפט העברי, היא יפה נדרשת. השאלה איזה כבר מבט אתה בא, ולאן אתה חותר. ואחד מהדברים שאני ארצה להדגיש במשפט העברי, אם מנסים לדבר על המשפט העברי, אני חושב שאי אפשר לדבר על המשפט העברי, אפשר לדבר על דמויות מסוימות, אם השופט הנדל הזכיר, הזכיר כבר את המעריף ואת הרשב"א, אז יש גם דעות אחרות, אני צריך לזכור את זה, אנחנו מדברים על המשפט העברי, אנחנו מדברים על דעות של חכמים מסוימים. אני אומר בדקה אחת את הנקודות שאני רוצה לדבר עליהן, ואחר כך יכול להיות לי הזמן הקצר, אני אנסה לפתח את זה. ראשית, אני חושב שיש ברכה מרובה בעיסוק, השופט הנדל, דוגמה מצוינת לזה, יחד עם שופטים אחרים, שעיסוק במשפט העברי, אגב סוגיות, זאת ימינו השופט אלון תמיד אמר, שהברכה הזאת היא לא רק המשפט הישראלי, בהמשך לדבריו של הדיקן, אלא גם המשפט העברי גופו, על ידי העיסוק בשאלות שהן שאלות ריאליות, מודדות עם המציאות, אתה יכול לבחון עמדו של המשפט העברי, בלי קשר לשאלה אם להטמיע את המשפט העברי במשפט המדינה או לא, ובהקשר הזה אני חושב שצול הברכה מגיעה לשופט הנדל, שבאופן שיטתי, גם בהקשר הזה, גם בהקשרים אחרים, עוסק אתכם בהשוואות כאלה, תמיד בהטבת מנהלות. הנקודה השנייה זה העניין של האנכרוניזם. ופה זאת כבר שאלה עקרונית, יש לנו הרבה פעמים נטייה, וכמובן בא לידי ביטוי, גם בפסקי הדין האלה, לקחת מציאות של ימינו, ולהשליך, לעשות השלכה לאחור, על מקורות שכמובן נוצרו, וזה הוזכר כאן כבר, במציאות שונה, במציאות שהיא לא דמוקרטית, במציאות משטרית שונה, בלי קשר לשאלה דמוקרטיה או לא דמוקרטיה, ואולי בהקשר הזה אני כבר אומר דוגמה אחת, ההשוואה בין אופוזיציה למיעוט, יש פה איזה מין קו ישר, זה ממש לא ככה. מכיוון שאפשר לדבר על מיעוט, בדרך כלל מיעוט זה באמת אותה דעה שאיננה מקובלת. אופוזיציה, אני רוצה להזכיר, בוודאי למי שופטים בקדנציה קודמת, ישב נציג הקואליציה, זכרו לברכה, חבר הכנסת דודו רותם, ולצדו ישב חבר הכנסת אורי אריאל, נציג האופוזיציה, אחד היה מהאופוזיציה, אחד מהקואליציה, ושניהם בעצם היו באותה עמדה, בוודאי שאופוזיציה שמורכבת מצד אחד מנציגי מה שמכונה, כמובן ימין קיצוני, מה שמכונה שמאל קיצוני, כן, אחמד טיבי ואורי אריאל, הם לא בדיוק שניהם באופוזיציה, הם בוודאי, היו באותה תקופה, הם בוודאי לא משקפים אותה דעה. ולכן שאנחנו רואים את הקו הישיר הזה בין המיעוט לבין האופוזיציה, זה שני דברים שונים, קודם כל ברמה המושגית. הדבר השני, ופה אני רוצה שוב לקרוא בדקדוק דברים, ואני רק אצטט שני משפטים שאמר השופט הנדל, הוא מבחין הבחנה היטב בין הפרטים לבין הכללים. השופט הנדל לא מדבר על השלכה אחד לאחד, אלא הוא מרגיש פעם אחרי פעם, הוא מרגיש שהוא מדבר על העקרונות ולא מדבר על הפרטים, והוא חוזר על זה, אומר שמעניין להסתכל במקורות המשפט העברי, הוא מרגיש שזה מעניין, תמיד כשאומרים את המשפט הזה מעניין, תמיד הוא מזכיר לי את ארצות הברית, בשפה מי שאומרים לו משהו, it's very interesting, מתכוונים שכל מה שאמרת לא שווה, אבל זה מעניין, כן, זה דבר מעניין. אז זה לא במקרה הזה, אבל הוא מקפיד לא להגיד שזה אותו דבר, הוא מדבר על העקרונות ועל עקרונות דומים, הוא מדבר על הדמיון ולא על הזהות, וזאת נקודה מאוד חשובה. לצד העקרונות האלה, אני רוצה עכשיו באמת, בכמה דקות שנותרו לי, לדבר על כמה נקודות פרטניות, כפי שאמרתי. אז כפי שאמרתי לגבי המיעוט והאופוזיציה, המשיכה הזאת, וגם זה עליו הדברים של חמי, המשיכה הזאת בין בית הדין לבין המצב של ועדה, אם אנחנו מדברים בוועדת רוחמקי, על ועדת ההנחות, ועל ועדת המשרד שופטים, הוא לגמרי לא פשוט. ראשית, המעבר בתוך המשפט העברי, בין גוף שהוא שיפוטי, וכמובן כולם מתחילים לאחרי רבים, לא תהיה אחרי רבים לרעות, אחרי רבים להטות, הפסוק הזה בישירות, אני צריך לזכור לראות את הטקסט ואת הקונטקסט, נאמר בצורה מפורשת בבית הדין. המשיכה שלו, זה נכון שכבר הרשב"א ואחרים עושים משיכה שלו
למשפט הציבורי, אבל זה דבר שהוא לגמרי לא ברור, והוא דבר בעייתי, וכבר הזכירו את הנקודה הזאת. אז זה דבר אחד. הדבר השני, שאין מספיק הבחנה, אני חושב, בפסק הדין הזה, ושוב, פסק הדין זה לא יתיימר לפסק דין במשפט טבעי, זאת גם נקודה חשובה, צריך לזכור שהשופט בבית המשפט דן לפי החוק, לא דן לפי המשפט העברי. ולכן, כשהוא מביא את המשפט העברי, הוא עדיין כבול כל הזמן בסד של החוק. מעניין היה לראות אם אותו פסק דין היה מגיע לבית הדין הרבני, ואגב, היה פסק דין כזה, בפסק דין אחר שהשופט הנדל כתב בשבתו כבית המשפט המחוזי בבאר שבע, והסכים פסק דין מאוד מפורסם שלו בבית הדין הרבני לפני כ-45 שנה, סיעת המפד"ל, היה שם בדיוק אותה שאלה של ייצוג רובו מתוך כולו, האם כל חברי הגוף צריכים להיות נוכחים כדי שיהיה תוקף לדבר הזה, שאלה שעולה גם מרכזית בפסק הדין, וראה זה פלא, שם כמובן ייצוג. אותו פסק דין השופט לנדל אימץ, כמו בפסק הדין הזה, את אותה תפיסה שצריכים להיות כולם, אותם נימוקים שחמי הזכיר פה, שטוב שיהיו דעות אחרות, טוב שיהיה ביטוי למיעוט, אבל הרב אלישיב, שהוא לא קט יחקניה באקמה, דווקא סבר אחרת, שוב מתוך עמדת ההלכה. אז שוב, לקחת את אותו דיון, להעביר אותו, להעתיק אותו מבית המשפט לבית הדין, יכול להיות שהתוצאה תהיה אחרת, ולא רק בגלל שהמשתמשים בחכמים אחרים, אלא בגלל שוב שהסד הזה, אותו סד שעומד מעל הראש וכל הזמן מנפנף, אתה צריך לשפוט לפי החוק, לא קיים שם, וזה דבר שחשוב לשים לב אליו. דבר נוסף שלטעמי קצת חסר בפסק הדין הזה, זה באמת ההבחנה בין לכתחילה לבין דיעבד. יש שאלה עקרונית האם הייצוג מלכתחילה צריך להיות ייצוג למיעוט, אבל השאלה היא מהו התוקף כאשר אין ייצוג למיעוט, האם זה בטל מאליו או לא, וגם כאן, שוב, בעקבות המשפט העברי יש הבחנה היא מאוד ברורה, ופה אני רוצה שתשים את נקודה שעלתה גם בדברי קודמיי, אבל אני חושב שהיא לא חוקדה מספיק, וזאת ההבחנה בין ייצוג בוועדה לבין השאלה של הקוורום, זה שתי שאלות נפרדות לגמרי. נניח שהיה ייצוג בוועדה למינוי שופטים, נציג אופוזיציה, והוא לא היה מגיע לישיבה. אז כולו לא היה נשמע, וכל המתכון שלו, הפוטנציאל הוא היה יכול לשמע, אבל בפועל הוא לא נשמע, האם ההחלטה הייתה נפסדת? בוודאי שלא. ופה שוב, לדעת רוב חכמי ההלכה, ואני מרגיש רוב, לא כולם, רובו מתוך כולו, זה תנאי שמלכתחילה צריך לשאוף אליו, אבל בדיעבד, כאשר התנאי הזה לא קוים, ההחלטה עדיין יכולה לעמוד בתוקפה. פשוט כאשר אנחנו מנסים להשליך את זה לוועדה למינוי שופטים, או ועדת ההנחות, ועדת ביקורת, מלכתחילה יכול להיות שצריך ייצוג לרוב, זה לא אומר כמובן שאם לא היה ייצוג לרוב, זה ההחלטה נפסדת, זה בשתי שאלות שונות. אני רוצה לומר גם שתי מילים על נושא, ובזה אני אסיים, הנושא שפחות עלה כאן, וזה הנושא של המנהג. נטע דיברה באמת יותר על העניין של המנהג החוקתי, סוגיה שדנו בה הרבה, פרופסור שטרית ואחרים ניסו לדבר עליה לאורך שנים, בהקשרים גם של הסכמים מדיניים, גם של סוגיות של הצבעות בכנסת, אז מעבר לכל המעתק הזה, הנושא של המנהג גם הוא לא לגמרי ברור. המקורות שתמיד מביאים, והוא גם מפסק הדין, פוק חזי, מעם הדבר, צא ורא כיצד העם נוהג, והשופט נדל פה מציע מבחן אנליטי נפלא של המבחן האם בכלל יש נוהג, איך קוראים לזה, זה המבחן, מה שקורה למבחן ההיסטורי, המבחן האימפירי האובייקטיבי, האם הנוהג מחייב, האם איזה דין התכוונו ליצור מנהג, המבחן ההיסטורי הסובייקטיבי, והקיומו של הרציונל הגיוני שמבסס את הפרקטיקה של המנהג במבחן הנורמטיבי. אבל שוב, כאשר בודקים את המקומות של המנהג והמנהג החוקתי במשפט העברי, הדברים הרבה יותר מורכבים וסרים ויותר מסובכים. מצד אחד, כולנו יודעים שהמנהג הוא אחד מעקרונות המשפט. כל מי שלמד שנה משפטים יודע שהשופט אילון בספר של המשפט העברי מקדיש פרק עצום למנהג, אבל כאשר מתחילים לרדת לשורשם של דברים, רואים שחלק מן המקורות עוסקים בכלל בהכרעה על פי המנהג בתחומים של איסור והיתר. ואז שוב, המעתק הזה מאיסור והיתר לנושא הממוני ולנושא הציבורי הוא דבר שלא תמיד פשוט, זה דבר שצריך לשים אליו, לתת אליו את הדעת. והנקודה האחרונה, ובה אני אסיים, היא שאלה מעניינת, ושוב פה אני רק נרים להעביר את הכדור, צריך לזכור שאם צריך ייצוג למיעוט, אז ייצוג למיעוט צריך להיות לא רק בוועדת הבחירות לשופטים, ולא רק אולי בפורום כפי שהזכיר חמי, אלא מה קורה בייצוג למיעוט למשל בבית המשפט העליון? במשך עשרות שנים לא היה לייצוג למיעוט הערבי, כייצוג הלא יהודי נגיד. כ-20-25% ממדינת ישראל לא היו מיוצגים בבית המשפט, בוא נדבר על פורומים אחרים. אז האם בגלל זה לבוא ולומר שהדבר הזה הוא לא משקף את עמדת המשפט העברי, בהקשר הספציפי הייתה הכרעה, ופה זה מעניין, אם נרצה לעשות
חיפוש ודקדוק בתוך פסיקתו של השופט הנדל, פסק הדין על אחוז החסימה, פסק דין גוטמן, העלאת אחוז החסימה ל-3.25%, חשבו שהדבר הזה יביא לכך שיסכן, יביא לכם מצב של סיכון, שהמיעוט הערבי לא יהיה מיוצג בכלל בכנסת, עד שבאה הרשימה המשותפת וכמובן טרפה את הקלפים. אז השופטים, נכון שבגופו של עניין אומרים, בואו ניתן לה זמן ונראה מה תהיינה ההשפעות, אבל בסופו של דבר השופט הנדל דווקא באותו פסק דין, היה באותה עמדה של הרוב, בניגוד לדעת המיעוט של השופט ג'ובראן, שבמקרה הזה, גם אם מעלים את אחוז החסימה, ויכול להיות שתהיה סכנה כזאת, כמובן שהוא ער לזה ומביע את דאגתו, גם השופט רובינשטיין, אבל יכול להיות עדיין הדבר הזה הוא דחה את העתירה. זו שאלה מעניינת, למה שמה כל אותן מילים ששמענו כאן על זכות המיעוט לא נשמעו בהקשר הוא, ואני אומר שהוא כמובן ברמה העקרונית. סיכומם של דברים, כפי שאמרתי, הדיון הזה הוא דיון חשוב, דיון מרתק. כפי שאמרתי, התשובה לשתי השאלות שהציגה כאן המנחה היא חיובית, אבל הדרך שבה עושים את זה, צריך לעשות את זה בצורה, וככה נעשה גם, כפי שאמרתי, שופט אני מרגיש שמדובר על דמיון, מדובר על עקרונות, אסור לעשות את זה אחד על אחד, ובעיקר צריך לשים לב להבדלים בין המשפט, בין בית הדין לבין רשות מנהלית, בין מושגים בני ימינו לבין המושגים המקוריים, ולגיוון ולמורכבות שיש בעולם ההלכה, לא מדבר על עמדת המשפט העברי, אלא על עמדתו של חכם כזה או אחר, שתמיד צריך לזכור שיש עמדות אחרות. אם היינו רוצים לכתוב פסק דין הפוך, יכול להיות שהיינו יכולים עדיין לשבת בתוך המשפט העברי, ולהביא גם פסק דין הפוך, זה לא אומר שמשקף את דעת רוב חכמי ההלכה, כמו שהחוקים לא תמיד הרוב. תודה.